נכנסתי. בזמן יואו. flying out today. See יאללה. רגע, אני אשים מה את זה שזה? בשולחן הילדים. אז התחלנו עכשיו. רק מה אוקיי. התחלנו. אני אעשה את כל אחד בנפרד, כאילו. זאת אמא, שירי. כאילו שירי, והיא בת 34, והיא עובדת בתור רופאת שיניים, אבל היא עכשיו עובדת כאילו דרך זומים בגלל היא בחופשת הריון, אבל היא עובדת עליי. זה דן, הוא בן 35, הוא עובד בתור בנאי, אם אתם רואים את הדברים כאן. הוא עובד בתור בנאי, וזהו. זו, אוקיי. זאת שיראל, שהיא בת 18 וחצי, והיא רקדנית ושחקנית. זה שון, הוא בן 18 וחצי גם. כאילו הוא ושיראל כמו תאומים. הוא בן 18 וחצי, והוא עובד בבנק. כאילו, הוא נולד לפניה ואז היא. רגע, אני צריכה לסדר אותם רק בטוב, באיזה מה לפלייר, not to play. כן, עד כה. זאת גילי, התבלבלתי שנייה בין גל לגילי. זאת גילי, והיא בת 3 וחצי, והיא אוהבת לצייר. זאת גל, והיא גם בת 3 וחצי, והיא אוהבת לשיר. וזאת כל המשפחה, הסדרה חדשה. לסדרה קוראים משפחה של שקט. לא, משפחה של שקט. אוקיי, זה יום בהיר. אבא כמובן מתחיל לתקן דברים. צריך לתקן את הדלת. אמא כמובן, אני לא יודעת איך, אבל היא מצליחה לעבוד דרך המחשב. הקטנות משחקות. אני אהיה מוזר, אבל גל אוהבת לצייר באמת. היא תמיד משקרת הכל. גל, אתם תהיו מוכנים למה גל אוהבת לעשות? כן, תהיו מוכנים. גל אוהבת לנגן בפסנתר, היא כבר יודעת. אמרנו שנייה, והשנייה הולכת לקרוא ספר כי היא משעמם לה והיא לא מוצאת את הפינת. היא לא רוצה לצייר עכשיו אפילו שהיא אוהבת. אבא אוהבת כמובן. ובאים המסור הזה מלא כאן. שקט אבא! שקט, אני רוצה לעבוד. ניסה לבלבל את המוח. זאת אמיליה אוהבת לשיר. היא דווקא, היא ואחותה קטנה, אחותה קטנה אוהבת. הזאתי שאוהבת לצייר. הזאת אוהבת לצייר. אז היא שרה, הזאת שהיא רוקדת ושחקנית. היא מתאמנת כאילו, בסרט שהיא הולכת להופיע בו, היא בקטע הזה זמרת. וזה דן כמובן מה שהוא עושה. לשחק. מה השלט של הסלון עושה אצלך בחדר? ניסיתי להדליק את הטלוויזיה. השלט של הסלון באמת טוב אמא. דן אמרנו שהוא עובד בבנק, אבל התחביב שלו
זה לשחק כדורסל. קחו את הטלוויזיה הזאת. I'm busy man the flying out today. אני שקט כבר, חופר, כמה שיכולה לשיר. עזבתי כבר, המשוגע. אוף, חופר, אני הולכת לחדר עם המיקרופון. אני לא אשבור לו איזה משהו בחדר. הטלפון שלו כאן. I'm busy man the flying out today. I'm busy bird. toot. I'm busy man the flyer, שקט! היא בכלל לא אוהבת לרקוד, לא לצייר. והיא זאת שעוד. הצלחתי טוב לקחת את הכדור נכון. למה הבית הזה לא עובד טוב? דן, אתה יכול לעבוד קצת יותר בשקט? דן, אתה יכול לעבוד קצת יותר בשקט? טוב! טוב, נגמרה המלכחה הזאת כבר. אוקיי, יכולה לדפוק את המספר של עדי. סיימתי, ברוך השם, ברוך שתרמנו. חכה, יש לגזור פה את הגומי שלה. יש לגזור כאן את המפתח ספירלה. הופה, יאללה. בדיוק שיצא מהגשם. חרגים לורד גשם, עד לא יודע חדשה הנפחות שיוצא מהבית. הלו, כאן משפחת בייקר. אוקיי. אני רוצה להגיד לכם שהיום שירה התנהגה מאוד יפה בבית ספר. טוב. שירה לא הייתה בבית ספר, עוד פעם עובדים עלינו. ראיתם? שירי? כן, ראיתי. פשוט אנחנו חייבים כאן משפחת בייקר, אולי זה ילדים מהכיתה. יאללה חברים, אתם תדעי תשנו, יאללה. דן, יאללה, שון לחדר, טוב, יאללה. מה אמרת? איזה כיף להיות בחדר לבד, יופי. זה תרוץ הספורט. לה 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 ולשיר. שקט שיראל. טוב אבא. ואני רק רציתי לשיר. סתמי, כבר אי אפשר לשמוע אותך. רק לשיר. שקט. יש לו חננה. בנצלם אותו עם חננה. לי אין חננה שאני ישנה. לא יש. Papi le montó el peto, baby scotema, le sombrero, babelotic. Toc, ale plomo שקט. טוב, יאללה, לחדר, לא יודעת מה תעשי, תפרי, תקפצי, לא יודעת. הלכי עם חברות שלך, לא יודעת, אני מרשה. יש! אני לא הולכת עם אף אחד, לא זורתי נרות, אני שוב בטלפון, אני הולכת לישון. משנים כל היום, הדור של מפונקים. בואי לחדר, אוף, בבא. השפר על מקומו ינצי גייסיה. השפר שוב. ימה יפריע היא באמצע. למה את הולכת לקבל עונש? למה? יאללה, לחדר, לא רוצה שתהיו בסלון כאן, גם אני. רוצה לעשות משקוע משקוע. עבדתי את העבודה, סיימתי עוד משמרת. מה נהיה אצלנו, שיראל? טוב. שמעתי את זה!
I'm busy on the fly, on the fly. יאללה, בואו נעלה. בשנייה, מה שם? הגענו. יאללה. פאף, איפה אתה? איפה פאף? חכו. פאף! טוב, אני לא יודעת איפה פאף. אוף, למה זה על הרצפה? אתם רואים את הבית הזה? זה למה אני שונאת לגור כאן. אתם מילי, הנה הבובה. אמא, הבובה זה לי. אתם לא יודעת מה תעשו, אז תעשו משהו. אני רוצה לישון. אתם צריכות לישון צהריים עכשיו. מה לישון שעתיים? צהריים קשישה. טוב, רון לך... טוב, דן לך תכין להם בקבוק. יופי. שילכו לישון כבר. הנה חמודה של אבא. תלכי לישון. תשתו. זה לא בקבוק שגם בלילה יש לך עוד אותנו. יאללה, שון, דן, איזה שון, דן, שון, כן, דן, לאן אתה הולך? כולה הלכתי לרגע. דורית של אמא. אבל זאת דורין, שהיא בת 4 חודש, שהיא בת חודשיים בעצם. שים את המוצץ. בא לי לצלם אותך רגע, אינסטגרם. לא, טיפה מוצץ לך. יאללה, בואו, שימי מוצץ שלי. שים לך את המסכה, תביא שתעזור לך. כמו זה המסיק, אני תעשי. טוב, אני לא באמת זה בגד הרעון. אבל תאמינו לי, אני בכלל לא... זה בגד עם אבטיח, שמתי בו אבטיח. אני בחודש ראשון בכלל. לא התחלתי אפילו לדבר. Mi casa se quiere. Ay, baby, when you talk like this. סוני, מה עשי ספייס? כמו זה, אני הולך להתגלח, תראי, כל השיער שיש לי. כתב גילוח, להתגלח. קרוב את השיער. כמו זה, המסיק, אני תסיק. צריך אמרנו. כמו זה, המסיק. אני הולך לשם. בואו נלך לקניון. בואו נקרא לסבתא. סבתא. אמא שלי באה. אמא שלי, לא אבא שלי, לא סבא שלי, לא. טוב, אתה קורא לאבא שלך? אני לקרוא לאבא. קורא לאמא שלך, הנה אמא. זה אמא, בוא יאללה. בנות שלי, יאללה, הולכים. אחר כך נסדר את הבית. Yeah. Na ni a mi caramba. Torce. Yeah. Ya ima yo bayakum. Ya. loba. Lobby. יאללה בואו נלך. פאף, אני אוהבת אותך. איפה שפאף הזה לא יהיה. מה שם? הנה. איה! עומר! שון!
בוא נקפוץ על המיטה, ישתת איפשהו הפיסה שהוא ישפר. שוי! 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 מה יש לכם? מה אתם סתומות? נכון. זה לא מצחיק! די, נבלתי נורא. יאללה, בורחים מהקניון. בורחים מהקניון. בואו נתארות ככה, את נועה ככה, היא תביא לכם את המשחק שלה בתוך הטלפון. בואו נראה. בואו נעשה לה השטק, נצלם אתכם. כמה אנחנו ציימנו אותך מהטלפון של נועה, תפיל. אוקיי. נרלים ריאל. שירי, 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 שירי. די! למה להעיר אותי? הולכים מהקניון, משוגע. לוקחים את העגלה של שיר, של... איך קוראים לה? שכחתי איך קוראים לאחותה הקטוננו. נכון, דורית. לוקחים את העגלה של דורית. דורית לא באה אם אתה לא רואה. אבל למה אתם כל היום מתווכחים? אי אפשר ככה. מה אפשר ככה? מה אפשר ככה? מה? אז הם יצאו מהבית. וקודם. הם נסעו הרכב. הם הגיעו לקניון. מסתובב הלבה. מסתובב הלבה. הגענו לסוג. טוב, אז יותר מילה לקחת את העניין הזה של השיר. מה לעשות? אתם יודעים שמחר ראש השנה שירי ודן אתם יודעים שמחר ראש השנה ושירה ושמואל ואמה הקטנה ורון וגילי והיו מחר. כן, יודעים. אחר אנחנו צריכים להיות הכי יפים והכי מנומסים והכי מאורגנים. טוב. מה את קשורה? לא, אני מדבר באוזני, למה אתה תצא מכות? אל תגיעי בסתומה. אל תגיעי ותגידי לי אמא שלך. בבקשה בלי מכות, עזבי אותה. הבן אדם מתעלף. אמבולנס, אתה נפש תמות לה גם מצידי, יאללה. שתיגע בבייבי שלי בבטן. כן, אבל אני רוצה למה את חשבת בכלל יצאתי מדי למכות עליה? לא. זהו. יפה, אני הולך. אני אקנה טלפון, כבר יש לכולם. אני באתי בשביל הבגדים, גם אני. כל הקטע זה בשביל הבגדים.
מלא. אני חייבת זה בשבילי. ובשבילי מחר מה אני עושה? בוא תיקחי ליד ראשון. עכשיו נמצא בחנות אחרת, קרא להם יותר. בואו שואל הקטנות. אל תיקח את הכל ככה חליפה. במצען שלי, אולי אני אלך להחליף משקפיים. חליף כאן בצד, איך אני אביא איתך הבא? אתם משפחה? לא, היא חברה שלי, לא, היא הבת שלי. נו באמת, היא הבת שלי. אוי, תראה. אתם משפחה. אני לא מחזיר לכם את שלי. זה דבר נדמה. תודה, לא כלום כסף. מה? יאללה, בואו נמשיך. והסיבה שיש תדריכות זה בגלל ששבוע קריטי. המשפחות מאוד לחוצות ומקוות שהרבה מאוד אנשים יבואו הערב. בעצרת צפויים לדבר גם קרובי משפחה וגם לשמוע עדויות חדשות של אנשים שחזרו מהשבי, אנשים שהיו חטופים. צריכים לדאוג משהו עזרה לאנשים שלא כך יודעים, יש כל מיני הפגנות, גם יש כל שבוע. זהו, בוא נחזור לפתקים. יאללה, הגענו הביתה. סוף סוף להגיע הביתה, תפתח את הדלת הבית. הפתחות של האוטו גם כאן. כן, אני יודעת אבא. מסתובב. יאללה, בוא נראה מקנים. באמת לא כזה ראיתי, זה אני לא רוצה למחר. מחר אני רוצה בכלל רציתי לקנות משהו אחר, מה קשור לזה? לא, קניתם לי את זה, איפה אני באה לקחת את זה? אבא. כמו שאבא. שלא יפתחו בשום שלב וידעו לקבר ישראל. והשבוע אתם מתכוונים להחליף את הצעדים שלכם, אם זה במעבר הקיים שלנו? אנחנו מבינים להיכנס להערכת מצב בשעות הקרובות, אם יש רשת מהמהות, אנחנו נפעל באופן שיעיל את קבלת ההחלטות בתחום. נכון. זה שכח. מסיבות טכניות, מסיבות של התייעצויות, אבל נגיד מה אני שומע מגורמים שהם לא ישראלים, מגורמים ערבים, יש שני דברים. א', יש דיון פינוי בתוך חמאס בין הדרך... תודה רבה, אני אתלכם. אני כל המשלם. על הדרך איך להגיע לעסקה הזאת. אני רוצה לישון לו לחדר שלי, עוד דבר אחר. זה מאוד תמיד לקרוא, שלא תלוי לא יודע, יושב כאן, לא עושה כלום, עכשיו עולים למעלה לכם. מה יש כאן? באיזה מיינד פלאף. אתה לא פלאף, אתה בובה שלי.
כל כך הרבה סתירות במשך הימים האלה. אני, סליחה, לרעשי רקע. כן. יואו, סבתא, תלשון שאותנו באמא. אפקה תוקה. סבתא טובה. תודה רבה בחיים של אמא. באיזה נפלא. אוקיי, את מוכנה? כן. את מתרגשת למך הראש, כן. כן. שתחזירו אותנו בעצם לאותן שעות, איפה אתם נמצאים, איך הוא נחטף. אנחנו היינו בבית בכפר סבא. התעוררנו גם אנחנו מהזקה. כן. 6:30. נשים את הבקרה. והוא כתב לי שבצטטים מהסיבה, שיורים עליהם. אני בכלל חזרתי לישון אחרי ההזקה הזאת. והתעוררתי כל מה שלהם. להרגשת מתח בעקבות זה שאוהד מונדר סיפר שאחד הדברים שהחזיקו אותו בשבי היה שאיזשהו ילד שגם היה מוחזק שם הגיע לאוהד ואמר לו מזל טוב. ואוהד היה נורא מבולבל, כאילו הוא לא הבין איך אותו הילד יודע שיש לו יום הולדת, וזה כי הוא שמע על זה ברדיו או בטלוויזיה. אנחנו מתפללים שהצלחנו גם להגיע לביתה. אתם מישהו אחתי, אני בא לשון דח. וכמה אני מחכה כבר שנשב באיזה בר ונדבר ונתלונן על הדבר הכי מטומטם בעולם. ושלא תחשוב שמוותרים עליך. לילה. חולים. ובחוכמה ובשיקול דעת. נשאר לך חשבות ולסמוך. פעם בערב ניתנת הרצאה בחפר החטופים בסימן שהחטופים בסכנה. צריך לקום, זה כיף, זה כיף, זה כיף. היום ראש השנה והם באים אלינו. אני כבר לא יודעת... רק 4 בבוקר, מי קם בשעה כזאת? אני חוזרת לישון. צריך להיות כזה מאוד פנומנלי. אני חושבת שעכשיו הגיע היום. צריך להתארגן, אני עוד מעט אראה לכם שכולם להעיר אותן. דן לא עושה כלום. דן, בוקר. בוקר, צריך להתלבש. כן, ברור שכן. כן, זה מה שאני שם. אני שם רק קצת מייקאפ כזה, מקווה. איפה הבנות? שלום, תעשי בבקשה חמודה. שלום ילדים. תעשו בבקשה ילדות. בסדר, ראש? למה היא בוכה? יאללה, בואו. טוב, שנייה, תתארגן רגע. מה שהם לא ידעו, שהילדים כבר היו מוכנים, רק גם כאילו האחות הגדולה כבר התאפרה והשתלקה. אני מוכנה. אמיל. גל, אני באה. יאללה, בואו אני אסיים אותך. שים לך זה. שלום, תעשו בבקשה בנות. יש. יאללה, גילי. אוקיי, יאללה, בואו נלך להעיר אותה. מה, תריר? את כבר איפרת אותן? כן, איפרתי אותי ואותן. את אמא אני אפר אותך עוד שנייה, רק רגע שנסיים לאפר אותה. יפה חיים של אמא. יאללה, אמא, את יודעת לטפל אבל נכון? כן. שימו, גם שים את הרב. שים טינט. אמרתי שאני צריכה לשים את בואי נפתח לך את הדלת, יהיה לך יותר קל. בואי. בבקשה.
די, אמא, תגידי לו. יאללה, כולנו מפרים. אין מארגנים, יאללה, חב אוכל. מכינו ופסטה זה בוודאות. ופסטה לקטנים יא אחי, יו קטנה. טוב, את לא קטנה. את גדולה וחמודה. יחד. יאללה, בואו נעלה לקומה למעלה. יאללה, בואו נעלה. אימא, אני כל כך מתרגשת. את מתרגשת? אומרת לי מתרגשת. אני בוכה עוד שנייה. כן, באמת, בואו נצא מהמעלית, כן. יאללה, לא יודעת מה תעשו, לכו לחדר שלי, לכו לחדר שלי, של אבא, לא יודעת. לכו לפחות אותי, תשבו קצת, לא סתם, עד 3 משפטות, ואנחנו... יאללה, מי רוצה לעשות אוכל? אני ושירל צריכות להכין את האוכל. אתם לא יודעת מה תעשו, לא יודעת, פשוט תלכו. טוב? תהיו עם הקטן. להיות פשוט תעמדו ואל תעשו את זה. יאללה, שירל, הגיע הזמן להיות מאסטר שף. בואו נתיא את המתכונוף. יש את הבופה הזה. וואו. יש כאן מתכונים חבל על הזמן. יש מלא מתכונים פשוט. את כל ילד רוצה שנכין היום? אי אפשר אולי קצת יותר. קצת יותר, היא אומרת לי, קצת יותר. אלה מנות לא להיום. זה קינוחים. ועל השפי תגיע. אוקיי, פלפל חריף ותפוח חריף. אוכל מה פעמיים. יש לי כאן גרנה. איזה גמוף. כאן את הבשר הזה, אוקיי. אנחנו את הגזר. זה ואת הגזר. זה לא קשור את הגזר. כל מה שאנחנו צריכים על הרצפה. זה הרצפה. זה מנת השרינקס. תראי חזקי. מה? אבי, סליחה לרשת, אני רק אומרת. רגע, חכי. נו, מה? הם באים אלינו עוד מעט. אם הבנתי, לא צריך להיות בלחץ.
כמות מצליחים להכין עוף גדול, עוף גדול. לילדים יהיה עוף קטן כזה. ופסטה. לא יפה שדר משל אחר. אני לא מוצאת את זה עם מה? את העוף ואת הקרם שיט. למה את כל פעם קוראת לזה קרם שיט? כי זה קרם שיט. כן, נשים את העוף בתנור. נטבל קצת את העוף ונשים עליו את העוף. מה את אוכלת עוף חי? מה את משוגעת? אני משוגעת. נטבטיב לנו את העוף. אוניל, תזיז את זה בבקשה. אוקיי, יאללה, בואו נלך רגע. נשים קצת את הרוטב. אוקיי. רגע, צריכים להוציא את הצלחת. יש לנו להכין שתי פסטות. פסטה אדומה ופסטה בלי אדומה. כי הגלי הקטנה של זאת לא אוהבת את הפסטות האדומה. מי לא יודע את זה מתחילת שנה. אנחנו הבני דודים שלנו באים אליהם. בני דודים שלנו באים אלינו. אז כאילו אנחנו נעשה. אוקיי, גז מוכן. פסטה נשים אותו במקורר. לא במקורר, כאילו. פסטה באמת מוכנה. פסטה שמנת. חייבים להחליף שולחן, אני חתינה לקנות שולחן חדש. גם כיסאות, מה זה שולחן הזה? פרוצי להם שולחן כזה וכיסאות נורמליים. גם הילדה של גל יוחדת, ברור, לא תוכל, אנחנו לא מבינים אותם יותר. הנה מצאתי. גודה, הקטנים נכין גינוח אחד, אוקיי. עכשיו סיימנו עם האוכל הזה, גלי, צריכים להחזיר את הבסטר שף הזה. יש לנו עוד להכין קינוחים. קינוחים זה אחר כך. הם באים אלינו עוד מעט ב10, יש עוד זמן. עוגה נכין לא יודעת אם בא לי. כל הקרם שלא בא לי. קונדיטורה יהיה. בא לי פשטידה, אמא, זה לא בא לי. זה לא בא לי. ורק... הפשטידה זה לנו, פשטידה זה לילדים, פשטידה זה לילדים, עוגה זה לנו. זה לא עוד יותר גוף. אוקיי, יאללה. יש לנו... חייבתי את הקמח, מאיפה נעשי קמח? יש לנו אבל המקולת קמח. צריכים לשים את המקולת. יותר טעים לי. כן, עכשיו צריכים להגיש את העוגה. מגש כזה הקורטי, מה? מה? זה לאבא שלי. ככה עוניל. יופי, והכנו את הכל. מהפשטידה זה לילדים הפשטידה.
נדע פשטידה כאן, לא פשטידה כאן. פשטידה בצד. תחרחף גם את עכשיו שולחן. מה, הילדים גם צריכים לאכול, נכון? גם נשים את תקנת בית. אנחנו סיימנו, אני חושבת עם הבישולים. כן, סיימנו תכלס. יופי, מאוד מעט באים אלינו. הבושלים, באתי להגיד הבושלים. הנה, עוד פעם אני מבלבלת. הבישולים מוכנים. אפשר לאכול? אפשר לאכול? לא. נו, מה? בואו בינתיים, לא יודעת. נלך למטה פשוט. נלך למטה. מה זה הדבר הזה? עושה לי לאגים. יאללה בואו. את ילדה קטנה ומארחת. מה שעכשיו 2:15. זאת אומרת 2:15. אוקיי, הם צריכים לבוא אלינו ב-2:15, הם צריכים לבוא אלינו ב-4:30. אתם רוצים לדעת מה אני עובר? בעברית קוראים לזה משבר. ראיתי את משהו מה. אתם רוצים לדעת מה אני עובר? בעברית קוראים לזה משבר. אתם רוצים לדעת מה אני עובר? בעברית קוראים לזה משבר. השעה היא 4:30. השעה 4:30 אמורים להגיע, אני לא מבין איפה הם. פותח פה. יאללה, מהרד עם הפסנתר, את לא איזה... מהרזצה, תורשים עלי רדי חור מרצה. מה זה? מה? די, עונים. אמא, תגידי לו. אני באמצע סדרה, אני באמצע לצלם. תהיו מסודרים. אבא, אמא, נועם. לא נועם, קודם כל. אלא שירל. שון, שירל, גל, גילי. פתחים. כזה. גל וגילי. נועם ועמית. נכון, גם לשחק. לא. יפה. די. אמא! אני מצלמת, הוא מפריע. סליחה על הרעש. על השער רקע. חכה, אנחנו צריכים להוסיף עוד פרופיל. מה זה שחקתי? מה, טוקה-בוקה? כן. לא אפשר גם אצלי, טוקה-בוקה, מה נעשה? תורידי לו. שירל! דנה! בוא נ... את שרה, אני מנגנת. אני אשיר, את מנגנת. אני יודעת לנגן טוב בפסנתר.
השיר אח שלי כתב את זה אתמול. אתם יודעים מה אני עובר, בעברית קוראים לזה משבר. אוי. שון, ירון. בוא לחדר שנשחק סוני. יאללה, בוא נשחק סוני, אח שלי. כן, אבל אין לי סוני. מה נעשה אין סוני? לא יודע, אנחנו נשיג סוני. נבקש מהשכנים. אוקיי, נדפוק את זה. טוק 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 טוק. אחי, יש לי כאן סוני מתחת לשמחה. יופי. יאללה, בוא. אחי, אני קורא אותך, סוני פיפה. מה שאתה רוצה, אני קורא אותך. סליחה, אתה קורא אותי? בוא נראה אותך. אני קורא אותך בשתי אצבעות. חי בסרט שאתה קורא אותי שתי אצבעות. בוא נשחק את הסרט, את הסרט העכבר הזה, מיני מעוק. היי, יורם, למה אתה לא נכנס? תגיד לי, יורם בשן. רק רגע נקרא לו, יורם. נכנסתי. הנה אחותי, היי, מה נשמע חמותי? הכל בסדר. אח שלי, יאללה, בוא. אין מה לעשות, בוא נראה סרט בטלוויזיה. האנשים לא יודעת מה יעשו, ילכו למעלה. בוא נראה החדשות. ובמשבר עכשיו, הכתב החדשות, שון בייקר, כתב שיר חדש. אתם יודעים מה אני עובר? בעברית קוראים לזה משבר. זה כאילו מילים כאלה, אבל הוא לא זמר, פשוט הוא העלה את זה רק לטיקטוק וזה נהיה ויראלי. גם אצלנו, אם אתם רוצים להיות ויראליים, תנסו את זה דרך הטיקטוק. אוי, טיקטוק שמיקטות. כל החיים האלה טיקטוק. אתם רוצים לדעת מה אני עובר? בעברית קוראים לזה משבר. בנות, בלי יותר מדי רעש. טוב, אמא. טוב, דודה. יאללה, הגיע הזמן לאכול. נהיה 5:30, עדיין לא יחשיר. מחשיר בשעה 8. אתם רוצים לדעת מה אני עובר? בעברית קוראים לזה משבר. אני לא בטוח שכולם... היי, תעלי תקחו. מזל שעוד לא עלינו. איזה בעיה עם זה. אמא פשוט תורידי לו טוקה-בוקה, מה הבעיה? אני לא יכולה לראות, זה קטע. למה? הנה, את יכולה פשוט עוד תכתוב טוקה-בוקה. אחיין שלי. מה? תכתוב פשוט טוקה-בוקה. סליחה על הרעשי רקע וסליחה על הקטיעה. פשוט אחיין שלי רצה טוקה-בוקה. הוא רוצה טוקה-בוקה. יא. בונות. זה אני לא יכולה להוריד אבל נשמה, אני לא יכולה. באמא ויחזיק שהיא קיימה. אוקיי. באמת שקשה לי ככה. כמעט את לא מבינה למה היא לא עונה לי. אוקיי, בוא נוכל.
שבעתי, את שבעת, אני שבעתי. כמה כלים עוד יש לי לעשות עכשיו? כנסי למדיח, מה הבעיה? יופי. מדיח זה לא בעיה. רגע. אוניל, מה, אתה רואה סרט ביוטיוב? נהיה 8 בערב. יאללה, ביי עמית. ביי. היה כיף להיות איתכם, גם איתכם היה כיף. ביי. ביי ביי. את הקטנות. אתם רוצים מטאטה, אני אוכל. בעברית קוראים לזה משבר. אוף, מה זה הדבר הזה? יאללה, בוא נגיד לאמא לך בצהרות, למה אנחנו כאן דלות? טוב מאוד. אם אתם רוצים פרק 2 של הסדרה, תכתבו לי בתגובות.